אני נהנית מקרב מפולפל. תראי מה זה? בגיל שלה, לראות את ההתלהבות של אנגוסטיאס מהחתן שלה. אתמול סיפר לי הבן שלי שכשעבר עם השברים בארבע וחצי לפנות בוקר, הם עוד דיברו. שקר! זה מה שסיפרו לי. אומרים? פפה, כבר יותר משבוע שהוא הולך באחת. שאלוהים יהרוג אותי אם אני משקר. גם אני שמעתי אותו הולך בארבע. אתם לא מדברים עכשיו דרך חלון הסמטה? דרך חלון החדר שלי. אז? מה קורה כאן? זה הרי מלדעת, אבל דבר אחד ברור. פפה רומנו היה אתמול בלילה ליד אחד החלונות של הבית. אמא, אל תקשיבי למישהו שרוצה להרוס את כולנו. אני כבר אדע לגלות. אם אנשי הכפר רוצים להעליל עלילות שווא, יתקלו בצוג סלע. אין לדבר על הנושא הזה. אני לא אוהבת לשקר. אז קורה משהו. לא קורה כאן כלום. באתי לעולם כדי לפקוח עיניים. מעכשיו הן תישארנה פקוחות עד המוות. יש לי זכות לדעת! אין לך זכות לשום דבר, מלבד הזכות לציית. ואת... תתעסקי בענייני הבית. יש ברחוב מלא נשים. רוצים לבדוק מה קורה. לאן? תמיד ידעתי שאתם נשים שמציצות מהתריסים ומחללות את האבל שלכם. לחדרים. אני אוהבת לראות חצי אש ממשהו שהיה
אני נהנית מהשקט הזה. מבלי להצליח לראות בשום מקום את הדבר הגדול כל כך שמתרחש כאן לפי דעתך. לעזוב את השיחה, מהי? אני פוקחת משגיחה על הכל. בפני השטח לא קורה שום דבר. אבל לא את ולא אף אחד יכול להשגיח על מה שהולך אצלה בפנים. הנשימה של הבנות שלי שקטה. עכשיו נעשית לי שתקנית? האמת היא שאין לך בכלל מה לומר. אני מכסה יותר ממה שאת מתארת לעצמך. כאן לא קורה כלום. עוד ממשיכים לרחל על הבית הזה? כי לא יכולים. הכל הודות לעיניים הרעות שלך. ברנרדה, אני לא רוצה להגיד כי אני מפחדת מהכוונות שלך. אבל את תהיי בטוחה. בטוחה. ועוד איך בטוחה. אולי פתאום יהיה כברק. פתאום שבץ ישתק לך את הלב. כלום. אני עומדת על משמר מול הדמיונות שלך. וככה? אז טוב לך. בהחלט. תודה רבה. אני הולכת לנוח. הלילה אני ישן טוב. הכי קל להפנות לו את הגב כדי לא לראות אותו. אתם שומעים את השקט הזה? אבל יש סערה בכל חדר. רציתי למנוע, אבל זה כבר יותר מדי מפחיד אותי. ברנרדה לא יודעת את הכוח שיש לגבר בין נשים. הכל כבר בשל מדי. אדלה החליטה שיהיה מה שיהיה, ואחרות משגיחות כל הזמן. ומרטיריו, הכי גרועה, היא הבינה של רומנו לא בשבילה, והיא הייתה מטביעה את העולם אם זה היה בידיים שלה. הן רק נשים בלי גבר. זה הכל. בעניינים כאלה את שוכחת אפילו את הבשר ודם שלך. הכלבים נובחים. מישהו בטח עבר ליד השער. את לא במיטה? אני הולכת לשטוף פנים. ואת? לא הולכת לנוח? כבר.